אנחנו מתמקדים באירוע שנתבקשתי להתמקד בו, הסערה האחרונה, סערת מזג האוויר, ואני אנסה להציג לכם דרך הסערה את כל התפיסת עולם של הניהול התקשורתי של חברת החשמל, במיוחד בשנה וחצי האחרונות, מכיוון שהחברה הזאת עוברת שינוי בכל התפיסה של ההתנהלות שלה, עם דגש על ההתנהלות התקשורתית. מי שעוקב אחרי התקשורת בתקופה האחרונה, אז יודע שאנחנו נמצאים בעיצומן של שיחות ליישום רפורמה בחברת החשמל. חברת החשמל היא חברה שהוקמה לפני 90 שנה, לפני 20 שנה חוקק חוק משק החשמל, ובעצם לראשונה החברה התחילה להפנים את העובדה שהיא תיכנס מתישהו לעולם תחרותי, ממונופול לעולם תחרותי. השיחות האלה התנהלו במשך שנים ארוכות, שהוועדה האחרונה, ועדת יוגב, בעצם ממש בימים האחרונים הגישה את ההמלצות שלה, וחלק מתוך האווירה שכיום החברה מתנהלת בה, היא בעצם ההבנה שאנחנו נכנסים לעולם של תחרות, ומתוקף כך כל התפיסה התקשורתית משתנה. אז הסערה היא אירוע שאנחנו ננסה באמצעותו להראות לכם איך אנחנו עשינו שינוי בהתנהלות שלנו, ואיך הכלים הדיגיטליים בעצם משמשים אותנו בעידן הנוכחי לתקשר טוב יותר את החברה, הן כלפי הציבור הרחב, הן כלפי מקבלי ההחלטות ומובילי דעה, מה שאנחנו מגדירים, וגם בתוך החברה. אנחנו חברה עם 13,000 עובדים, ויש גם משמעות מאוד מאוד גדולה איך אתה בעצם מעביר את המסרים שלך ומשתף את העובדים במה שקורה באמצעות כל אותם כלים. אז רק בשביל להיכנס קצת לאווירה של הסערה, אז הסערה שהעוצמה שלה, אפשר להגיד, הפתיעה אותנו. זאת אומרת, אנחנו ידענו שצפוי מזג אוויר סוער, חריג, ידענו שיש שלג בירושלים, אבל אף אחד לא העלה בדעתו. חברת החשמל עובדת עם 3 חברות מזג אוויר. אנחנו קוראים מדי בוקר כולנו, כל חברי ההנהלה, את הצפי למזג האוויר. אף אחד לא העריך שזה מה שיקרה בתוך כמה שעות. 6,000 עצים קרסו על קווי מתח. זאת אומרת, קריסה של עץ זה לא ענף נופל, אלא פשוט עץ נופל, קורע קווים, חוסם דרכי גישה, וזה בעצם הסיפור של הסערה הזאת. ויש לכם כאן ככה במספרים קצת להבין מה קרה. אז יש 2,000 עובדים שהיו בשטח, במות הרמה זה בעצם המנופים שמרימים את העובדים כדי להגיע לתקן את החוטים. גנרטורים, מוקדי 103 תוגברו פי 15, אנחנו מדברים על 3 ימים. 450,000 כניסות לאתר האינטרנט של החברה, שזה פי 4 מהממוצע השבועי. 4,500 פניות שנענו מיידית בעמוד הפייסבוק, ועל זה אני אפרט בהמשך. וסך הכל 5,000 אייטמים בתקשורת במשך 3 ימים שעסקו בחברת החשמל במהלך הסערה. רקע. אז אנחנו מדברים על דצמבר, וביום ראשון אנחנו קיבלנו את ההתראות לקראת מזג אוויר סוער. מבחינת ההיערכות של הדוברות, אתם נמצאים איתי כאן רונן שמיר, שהוא מנהל הרשתות החברתיות בחברת החשמל, ולירון בן יעקב, שהיא דוברת, שעובדת איתי. אנחנו מקבלים התראה על מזג אוויר, מיד מתקיימת שיחה של הדרג הבכיר, של ההנהלה, כל אחד מציג מהצד שלו מה זה אומר התראות כאלה על מזג אוויר, אם זה במערך הייצור, האם יש מספיק דלקים, האם יש צפי לאיזושהי תקלה, האם יש תחנות שנמצאות בשיפוצים, מה הצפי של הצריכה, מה הצפי של הייצור. זאת אומרת, יש כאן משחק כל הזמן להיות עם יד על הדופק, ואיך אנחנו נערכים מבחינת השטח, כוננויות, תגבור של כוח אדם, צוותים שפרוסים בשטח וכו'. אז כמו שאמרתי, אמרו, אולי ירד שלג, מבחינתנו נועל חירום רגיל, זה לא משהו שהוא יוצא דופן בחברת החשמל, החברה נערכה. התחילו הגשמים, ביום חמישי בלילה, הסערה שהפתיעה אותנו לצורך העניין בעוצמתה, הוכרז מצב חירום. מה זה אומר מצב חירום? אנחנו נכנסים לחמל, חמל שאני לא יכולה להגיד לכם איפה הוא נמצא, איפשהו בגוש דן, מתכנסת כל הנהלת החברה עם הגורמים הבכירים במשק האנרגיה, נציגים מטעם המשרדים הרלוונטיים, כוחות משטרה, צבא וכולי, יושבים בתוך חמל ומתחילים לנהל את המשבר הזה. אנחנו מבינים שיש משבר בשלב שבו יש לנו 60,000 מנותקים בירושלים,
זה השלב שאנחנו מבינים שהמשבר שלנו הוא משבר עם השלכות כמובן תקשורתיות. מה בעצם קורה מבחינתנו? הדבר הראשון שאנחנו עושים, ותכף אני אסביר איך זה מתקשר לתפיסת עולם החדשה שלנו, אנחנו אומרים לכל כלי התקשורת, בואו ותשבו איתנו בחמ"ל שהקמנו. כמו שאמרתי, החמ"ל הזה, אף אחד לא יודע איפה הוא נמצא, זה מקום סודי. בסוף מערכת החשמל היא מערכת חירום, היא מערכת שהפגיעה הכי קטנה בה לצורך העניין יש בה השלכות על כל המשק הישראלי, הן ברמה הביטחונית והן ברמה הכלכלית, חברתית וכולי. ואנחנו יושבים ומכניסים פנימה את כל כלי התקשורת, אומרים, תהיו איתנו בחמ"ל, תקימו את עמדות השידור החי שלכם מתוך החמ"ל, תהיו ניזונים 24/7 מכל המידע שזורם לתוך החמ"ל, וזה אומר בפעם הראשונה, חברת החשמל שקופה. אתם איתנו בניהול המשבר הזה, זה משהו שלא היה קיים בחברת החשמל. מה זאת אומרת לא היה קיים? כך אירועים קודמים, יש אירוע חריג, הנהלת החברה יושבת בחמ"ל, ויוצאות פעמיים שלוש ביום הודעות לעיתונות, מוסרים תמונת מצב, זה גם מה שקרה ב-92, וכאן אנחנו אמרנו, אתם תהיו איתנו, תשאלו מה שאתם רוצים, תשבו איתנו בתוך החמ"ל, תשדרו מתוך החמ"ל, אנחנו שקופים. אני חושבת שבהמשך אנחנו נראה איך התפיסת עולם הזו בעצם השפיעה על אופי הסיקור. לפני שאני אכנס קצת לדבר על מערך הדוברות של חברת החשמל, אז נועה מקודם הציג אותי, אז אני בכמה מילים אספר באמת על הרקע שאני באה ממנו, כי אני חושבת שעצם העובדה שאני באה ממקום של עיסוק בגופי תקשורת, ולא רק מעיסוק בדוברות, הסברה, יחסי ציבור, יש לזה מאוד משמעות על המבנה של ההתנהלות היום של התקשורת בחברת החשמל. אז נועם הציג ואמר שעוד הייתי ממקימי המערכות הכבלים בארץ. אני עוד אגיד שבגיל 14 התחלתי כצלמת, זה היה לפני המון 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 שנים, אבל התחלתי כצלמת ברשת שוקן ובהמשך בדובר צה"ל. וכשהקימו את חברות הכבלים בארץ, זה עוד לפני שנולדתם, אבל היו כמה חברות, ביניהם הגוונים, תבל, ערוצי זהב, ואני הייתי העורכת הראשית של החדשות המקומיות, ששודרו בזמנו מדי ערב בשידור חי, באזור ראשון, רחובות נס ציונה, רמלה, לוד וכו', הייתה חברה כזאת. כעבור שנתיים הקימו את חברת החדשות של ערוץ 2, שלום קיטל, אילון שלו, רם לנדס, גיא זוהר, ואנוכי, צוות ההקמה, עובדת מספר 5 של חברת החדשות. במשך 10 שנים הייתי המפיקה הראשית שם, ו... אחד התחומים באמת שלקחתי על עצמי זה הניהול של כוח האדם והצד הטכני. כלומר, באמת ניהול הצלמים והמקליטים ועורכי הוידאו, הייתה לי תמיד משיכה לצד הטכני. כל ההסתכלות קדימה על איך בעצם, אנחנו מדברים על עידן שבו עוד רצו עם הקלטות, עוד עבדו אז עם הבטא, זה היה נחשב, קלטות בטא היה נחשב ל... לעידן הטכנולוגי המתקדם ביותר, אז אנחנו בחברת החדשות השכלנו כבר אז לשלב את מערך האביד והמערך הממוחשב, וזה הרבה מתוך איזה מקום שאני הייתי קצת מוטרפת טכנולוגיה, ואת זה עשיתי במשך 10 שנים. לימים, אני אומרת, עם פרוץ הילדים לחיי, אז קצת הורדתי הילוך בעיסוק בתקופת הפיגועים, הסכמי שלום וביפר שמצפצף 24/7, ויצאתי החוצה והמצאתי את הפורמט שנקרא 5.5, מהדורת החדשות לילדים. היום יש כבר כמה כאלה, אבל בזמנו זו הייתה מהדורה שירון לונדון הגיש אותה, ואברי גלעד בערוץ הילדים, הייתה מהדורת חדשות לכל דבר, שבמקביל הכשרתי את כוח האדם העיתונאי של ערוץ 10 לקראת העבודה שלו במערך החדשות החדש. היציאה שלי החוצה למגזר הציבורי נעשתה מתוך איזה פנטזיה שקצת הגשימה את עצמה, וזה להיכנס לעולם מאוד מאוד בירוקרטי שנקרא משרדי הממשלה. הצטרפתי להקמה של משרד לפיתוח נגב גליל, ומתוך מטרה להגיד שיש איזושהי תרבות DNA של אנשים שעובדים בתקשורת שהיא תרבות ממזרית, ולקחת ולהכניס את התרבות הארגונית הזו לתוך תרבות הממסדית של משרדי הממשלה, זה משהו שמאוד מאוד סקרן אותי, לראות האם אני יכולה בעצם לעשות איזשהו שינוי.
והצטרפתי להקמה של המשרד לפיתוח נגב גליל. הייתי בזרוע הביצועית שנקראת הרשות לפיתוח הגליל. עשיתי את כל ההסברה, מערך ההסברה, יחצי ציבור דוברות, ולימים פרויקטים במגזר השלישי. אני לא יודעת עד כמה מכם עוקבים אחרי הפיתוח פריפריה, אבל יש איזו קובייה הונגרית כזאת של נגב גליל, קובייה צבעונית, היא מלווה פחות או יותר את כל הפרסומים שקשורים לאזורים האלה, אז זה פרי עבודה שהייתי מהמובילים, שותפה לתהליך הזה. חזרתי לפני מספר שנים לעולם התקשורת, מנכלתי את קוד התקשורת בתקופה שקיבלנו את החדשות המקומיות, במקביל להפקה של מחוברים, מחוברות, ילדי ראש הממשלה, ואז חזר בי החיידק לחזור לעולם הבירוקרטי, ונתקלתי במודעה שחברת החשמל מחפשת דובר, וחברת החשמל עם תרבות ארגונית של 90 שנה, היא חברה ב-90 שנה, היא הוקמה הרבה לפני המדינה שלנו, חברה שבעצם על התשתיות שלה הוקמה מדינת ישראל, חברה שמבחינה תקשורתית היא נמצאת במקום הכי נמוך שאפשר לחשוב, מבחינה תדמיתית היא חברה עם תדמית מאוד מאוד גרועה, יש לה את השירות הכי טוב בארץ, מכל הבחינות, בכל הסקרים, אבל התדמית שלה, בגלל הוועדים, בגלל שהיא מונופול, בגלל רמות השכר הגבוהות, בגלל הנפוטיזם, בגלל החשמל חינם, ואפשר למנות עוד הרבה סיבות למה, יש לה תדמית מאוד מאוד שלילית, ויש איזשהו דיסוננס בעצם בין השירות שהלקוח מקבל, לבין התדמית והפנטזיה, השאיפה, הרצון של יחידת הדוברות, זה בעצם לצמצם את השיח השלילי, על ידי הגדלת השיח החיובי והניטרלי בתקשורת. נחזור ליחידת הדוברות. יחידת הדוברות שאני מצאתי כשנכנסתי לפני שנה וחצי, היא יחידת דוברות שעבדה במתכונת של בואו נשב ונחכה לפניות של העיתונאים, לכשיגיעו פניות כאלה, ויש פניות על בסיס יומיומי, סדר גודל של 5-12 פניות מדי יום, ננסח את התגובה האולטימטיבית מבחינה מקצועית, היא תהיה תמיד התגובה אמינה, תוך פרק זמן סביר, יבדקו אותם מיטב היועצים המשפטיים, היועצים הפיננסיים, ואנחנו נעביר את התגובה לעיתונאי. כלומר, היחידה הזאת מעולם לא יזמה משהו על מנת להשפיע ולשנות את השיח התקשורתי. עבדו בעיקר מול העיתונות הכתובה ומול כתבי התשתיות, הכתבים שמסקרים אותנו באופן טבעי, למרות שחברת החשמל היא עולם ומלואו, היא איכות סביבה, היא קהילה, היא חברה, היא יחסי עובד מעביד, היא נשים. זאת אומרת, יש המון המון תחומים, היא כלכלה, שוק הון וכולי, אבל התפיסת עולם הייתה, יש 5-6 כתבים שמסקרים אותנו באופן קבוע, כתבי אנרגיה, כתבי תשתיות, אנחנו עובדים מולם, הם יביאו את הסיפורים שלהם, בלי עין הרע יש הרבה גורמים אינטרסנטים כאלה ואחרים שדואגים להוציא החוץ הסיפורים, הן מתוך החברה והן גורמים מבחוץ, ואנחנו נגיב וניתן את התגובה הכי טובה שאנחנו יכולים לתת. אמרתי שהחברה עוברת שינויים, וכשאומרת עוברת שינויים, אז זה נורא נחמד לבוא ולהגיד, אנחנו רוצים להיות שקופים ופתוחים ומשתפים, השאלה היא איך עושים את זה. ותמיד צריך לחשוב, כשבאים ומייצרים אסטרטגיה תקשורתית, האם באמת אפשר ליישם אותה בתוך הארגון שאתה עובד בתוכו. כי לבוא ולהגיד שקיפות ופתיחות זה נורא נחמד, אבל אם אתה לא יודע בפועל לשנות את כל תפיסת העבודה, אז זה עבוד. ובעצם מצאתי קרקע מאוד פוריה בתוך ההנהלה לשינוי תפיסה. כן רוצים לשתף, כן רוצים להסביר, כן מבינים שחייבים לבוא ולהסביר את חברת החשמל, והעובדה שבמשך 90 שנה החברה הזאת הייתה סגורה, בסופו של דבר זה גרם נזק תדמיתי. ועכשיו איך עושים את הדבר הזה? אז אחד הדברים שהבאתי, ובגלל זה פירטתי בפניכם את העבר המקצועי שלי, זה בעצם הטמעה של מודל חדש, שהוא פועל כמעט שנה, אז עוד קשה לי להגיד עד כמה הוא באמת מוצלח, ימים יגידו, אבל ביחידת הדוברות עובדים 16 עובדים, אנחנו אחראים גם על מערך התקשורת הפנים ארגוני, גם על העבודה במחוזות, אנחנו פרוסים מאילת ועד קריית שמונה, אז יש לנו מערך שצריך להיות מערך חירום 24/7 לאירועים כמו הסערה שתכף נדבר עליה. בעצם לקחתי את כל המערך הזה,
ושיניתי את כל המבנה הארגוני הפנימי, שהוא מתנהל כמו דסק חדשות לכל דבר. מה זה אומר? זה אומר, אנחנו לא יושבים יותר ומחכים שהעיתונאי יפנה אלינו. עולם המקומונים כמעט וכבר לא קיים. אנחנו הולכים ומחפשים את מיטב הסיפורים בתוך החברה. חברת החשמל, אם אנחנו צריכים להשוות אותה לחברות גדולות במשק, היא החברה הכי גדולה במשק. בהערכה גסה אני אגיד שהיא כמו 5-6 חברות בינוניות. כל אחד מהעובדים ביחידה קיבל לאחריותו חטיבה. חטיבה של משאבי אנוש, חטיבה של ייצור, חטיבה של פרויקטים הנדסיים, חטיבה של תקשוב וכולי. וכל אחד בעצם נדרש לעבוד כעיתונאי. אתה תלך ותחפש את הסיפורים הכי טובים שיש בתוך החטיבה. אתה תבוא פעם בשבוע לישיבת המערכת, תציג את הסיפור שלך. ואם אני כעורכת ראשית תצליח למכור לי את הסיפור, סביר להניח שתצליח למכור אותו גם לעיתונאי בחוץ. וזה בעצם השינוי תפיסה. אנחנו, בכל מה שקשור לתגובות, תכף אני אסביר איך אנחנו מטפלים בזה, זה כבר לא העיסוק המרכזי שלנו. אנחנו עושים שינוי תפיסה מעולם של פסיביות לעולם של יזמות. אז הדוברות מתנהלת כדסק חדשות עם ישיבות בוקר, וכל אחד נמדד, מביא את הסיפורים שלו, וצריך למכור את הסיפור שלו, והוא צריך למכור את הסיפור שלו לכלי התקשורת עם הרייטינג הכי גבוה. והרעיון הוא בסוף בסוף, כמו שאמרתי, לשנות את השיח התקשורתי. דסק תגובות זה דסק שעובד במשמרות. 24/7 הוא מאויש, ובעצם הוא מתייחס לכל עיתונאי ולכל גולש בפייסבוק או כותב סטטוס כעיתונאי לכל דבר. מה זה אומר? זה אומר שבעצם לא צריכים להיות גאוני הדור, כמו שאמרתי, כדי לנסח את התגובה האולטימטיבית, כי בסוף התגובות שלנו הן תגובות לרוב מאוד מקצועיות. זאת אומרת, הסוגיות שעולות על סדר היום מבחינת הכתבים שמסקרים אותנו בשוטף, זה דברים מאוד מאוד מקצועיים. התשובות הן תשובות מקצועיות. אז הדסק הזה מאויש 24/7, מתקבלת פנייה מעיתונאי, כמו שעבדו לפני, פונים לגורם המקצועי הכי רלוונטי, אוספים את החומר, אני מנסחת את התגובה ושולחים את זה. עובדים בדסק הזה 2.5 אנשים מתוך המערך, וכל השאר עובדים ככתבים יוזמים. אני בכוונה אפתח לכם כבר את כל ה... איך זה משתלב בעולם הדיגיטלי בעצם. אז כמו שאמרתי מקודם, אנחנו מתייחסים לכל גולש בפייסבוק כאל עיתונאי בפוטנציה. מספיק סטטוס אחד שלילי על חברת החשמל כדי שהוא יצבור תאוצה, וזה קורה לנו בממוצע פעמיים בשבוע, על מנת שהוא יגיע למיטב כלי התקשורת. בעמוד של חברת החשמל, עמוד הפייסבוק שלנו, יש למעלה מ50,000 חברים. חלק גדול מהם זה עיתונאים. אורלי וגיא, הכל כלול, מתן חודורוב, מנטרים אותנו 24/7. מספיק שמישהו מעלה סטטוס אחד שלילי ואנחנו לא מגיבים, לא מתייחסים, הסיפור הזה יכול לצבור תאוצה ולקבל את הביטוי שלו, הביטוי השלילי שלו באופן טבעי, בכלי התקשורת. המטרה שלנו זה לעצור את השיח איך שהוא מתחיל. וכאן אנחנו בעצם מדברים על איך כל הכלים הדיגיטליים הפכו להיות חלק מתוך התרבות הארגונית שלנו. אז יש לנו אתר אינטרנט שהוא, אנחנו נלך רגע בכוונה לסערה, במקום הזה אני אנסה קצת לחבר אתכם. אני אקח צעד אחד אחורה. הכלים האלה שעומדים לרשותנו בעצם נבחנו בזמן אמת בסערה. מה זה אומר? יש לנו אתר אינטרנט, ואתר האינטרנט הזה מעדכן 24/7 בכל מה שקורה, זאת אומרת, כל הודעה לעיתונות שיוצאת, כל דבר שקורה בחברה, דוחות כספיים, דיווחים לבורסה וכולי, הוא כל הזמן מעדכן. יש לנו עמוד פייסבוק, כמו שאמרתי, וטוויטר ויוטיוב, שהם גם כן 24/7, מתוקף התפיסת עולם החדשה שלנו, הם מאוישים, זאת אומרת שמישהו כותב איזושהי שאלה, תגובה, ביקורת, הוא מיד מקבל את המענה, הוא לא מחכה. זאת אומרת, יש צוות שיושב, מגיעה פנייה, אוטומטית אני מקבלת אס-אמס על כל פנייה שמגיעה, מעיתונאי או מגולש, התקבלה פנייה מככה וככה, בשעה כזו וכזו, בנושא ככה וככה, ואוטומטית אנחנו עונים לו, הפנייה שלך התקבלה, הנושא בבדיקה. זאת אומרת, המפגש הראשון של הלקוח עם חברת החשמל, הלקוח מבחינתי הוא עיתונאי, כלומר הגולש בפייסבוק,
הוא שווה ערך לעיתונאי, יש מישהו מהצד השני, מישהו שהוא קשוב לך, הוא נותן לך את המענה ברמה המיידית. וברגע שאתה בא עם איזשהם מוטיבציות של שליליות, של כעס כלפי החברה, אתה מרגיש כלקוח שאתה נפגעת במשהו, עצם העובדה שאתה מקבל מענה מיידי, זה כבר מוריד את הלבל של המרמור שלך כלפי החברה. אז זה חלק מהמענה שאנחנו נותנים בעצם 24/7. בואו אלינו, תציפו בעמוד שלנו את התלונות שלכם, אנחנו נדאג להיות שם על מנת קודם כל להגיד, אנחנו כאן, יש עם מי לדבר, תנו לנו לבדוק. אחר כך אנחנו נכנסים לתוך מערך הבדיקות שלנו, ברור לנו שאם אנחנו לא נעשה את זה בקצב מהיר, הסיפור, כמו שאמרתי, יגלוש מהתקשורת הדיגיטלית למדיות אחרות, והמטרה שלי שזה לא יהיה בידיעות אחרונות למחרת בבוקר, בגלי צהל או בחדשות ערוץ 2. אלה הגופים לצורך העניין שאני לא רוצה שהסיפורים האלה יגלשו אליהם. אז אנחנו דואגים גם תוך סדר גודל של גג שעתיים לספק את התשובה המקצועית לאותו לקוח, ובעצם בזאת אנחנו הורגים את הסיפור מבחינה עיתונאית. הכנסת כלים חדשים לארגז הכלים. כשנכנסתי לתפקיד עשינו ניסוי מעניין, ולשמחתי הוא הוכיח את עצמו מאוד במהלך הסערה האחרונה. עובדי היחידה צוידו בסמארטפונים ובאייפדים. אמרתי להם, אתם עיתונאים עכשיו. יש לכם כלי ביד, הכלי הזה הוא מצלמה. כל מקום שאתם מסתובבים בחברה, אתם יכולים לתעד, אתם יכולים לצלם את הדברים. אנחנו לא יכולים הרי כל הזמן להזמין כלי תקשורת, הם לא באמת מתעניינים בכל דבר. ומצד שני, אנחנו יכולים להציף את כלי התקשורת בחומרים. כאורך לצורך העניין, כשאתה מקבל ויזואליה שהיא ויזואליה יפה, אתה לא תתעלם ממנה, כי הרבה פעמים יש משמעות בעצם לעין, למה שאתה רואה. כשאני אשלח הזמנה לכתב, בוא ותראה איך מעבירים כבל חשמלי מעל הילון באמצעות טיל, זה כדי הם ירדו מהפסים בחברת החשמל, וזה נזרק לתוך הפח. כשהוא יקבל ממני וידאו של דקה וחצי, שרואים איך משגרים טיל כדי להעביר מעל הילון כבל, בגלל שאין דרך אחרת להעביר את הכבל הזה, הויזואליה היא כל כך יפה שהוא לא יתעלם ממנה. אותו דבר שמגיעה אונייה בלב ים, אונייה שמזרימה גז, ואני יודעת כי אני מכירה את הצילומים לפני, שהיא יפהפייה. אונייה ענקית בצבע אדום, מפעל לייצור חשמל בלב ים, שאני אגיד את זה לאורך, הוא יגיד, תגיד, את השתגעת, אני יוציא צוות ללב ים, חצי יום צילום הלך, ברמת האמצעים אני לא יכול לעשות את זה. אבל אם אני אשלח לו את הצילומים, אני יודעת שהוא יכניס את זה. אז כל אחד מהעובדים ביחידת הדוברות צויד באייפד ובסלולרים, שהאיכות הצילום שלהם מאוד מאוד טובה. והתחלנו לצלם ולהפיץ מיידית. כלומר, ביום שישי, בשעה 9 בבוקר, שוגר הטיל עם הכבל, עובד ביחידת הדוברות, היה שם עם האייפד, הוא צילם את זה, ובאותו רגע העביר את הקובץ, לוויינט ולוואלה. כעבור שעה זה עלה לעמוד הבית של וואלה, והיה שם כל השיש הבת. מבחינת כמות הצפיות, אני לא יכולה לתת את הנתונים, וואלה אומרים כל פעם שזה סודי, אבל זה אחד מהדברים שנצפו ביותר בוואלה. ובעצם פה אתה אומר, יש לך את היכולת להשפיע על השיח התקשורתי. כי עורך בסוף יגיד, כמה פעמים אני ידווח על חברת החשמל. אז עוד פעם סיפור שלילי על הוועדים, ועוד פעם סיפור שלילי על חריגות השכר. זאת אומרת, אין לזה סוף הרי. זה בדיוק העניין, שברגע שאתה עובד ככתב לצורך העניין, חלק מתוך המערך הטכני של חברת החשמל, אז אתה מביא את הסיפורים. הוא בא אליי ואומר, תקשיבי, ביום שישי יש עבודה בשטח. מה העבודה? עושים ככה וככה ניסוי. מה את אומרת? להיות שם? כן, נראה לי מעניין. איך זה נראה הטיל הזה? מראה לי תמונת סטילס, הוציא להם איך זה נראה. אמרתי, לך על זה, בוא ננסה. וזה עבד. וזה בדיוק השינוי, התפיסה, בין לשבת במשרד ולהגיד, יפנו אליי העיתונאים, לבין אני, כעובד בדוברות חברת החשמל, יושב בתוך חטיבה, בתוך מערך ייצור, בתוך מערך טכני, נמצא בכל הישיבות שלהם, מסתובב בשטח כל הזמן, שומע סיפורים. ומיטב הסיפורים, אני אראה לכם תכף גם דוגמאות לכמה דברים. אז זה לגבי הנושא של האייפדים והסמארטפון. לגבי הוואטסאפ, אז כמובן לכל אחד יש את הקבוצה המשפחתית שלו, קבוצת החברים וכו'. בחברת החשמל זה לא היה קיים. אנחנו הקמנו קבוצת וואטסאפ שבאמצעות הניטור 24/7 של כל מה שקורה ברשת, אנחנו מעדכנים אחד את השני. זאת אומרת, יש בחור אחד שהתפקיד שלו
לשבת 24/7, לנטר את הרשת ולעלות לקבוצה הזאת בעצם צילומי מסך של כל מה שקורה מבחינה תקשורתית ברשת. זאת אומרת, אין מצב שוויינט מעלים איזשהו סיפור, הכותרת היא כותרת שלילית, ואני לא יודעת מיד שזה קרה, ואני גם יכולה מיד ליצור קשר עם העורך, במידה ויש סיבה, ולנסות ולהשפיע על איך הכותרת הזאת נראית. מי נכלל בקבוצת הוואטסאפ? כל עובדי יחידת הדוברות, וסמנכ"ל רגולציה אצלנו, שהוא מאוד מאוד רלוונטי לשיח התקשורתי. זהו, לא, לא, זה קבוצה פנימית. תכף אני אסביר גם מה, במהלך הסערה נפתחה קבוצה כזאת לכתבים שהודכנו בזמן אמת. זה כלי עבודה פנימי על מנת להיות עם יד על הדופק בכל מה שקשור לדיווח על חברת החשמל. הניטור 24/7, אוקיי? זה ניטור של מקם ויפעת. הוא מקבל את הניטורים האלה, כולנו מקבלים, אבל אני מדברת לך על עשרות אייטמים ביום. אז את לא אמרת כמה עובדים יש ביחידה? 16. כן. כן. אגב, הבחור הספציפי הזה הוא הבחור שנקלט, אופס, במסגרת הפרויקט שלנו לקליטת בעלי מוגבלויות. ורק אצלי ביחידה עובדים, שני עובדים בעלי מוגבלויות שהם נכים. ואין להם יכולת להתנייד, וזה התפקיד שלהם. הכנסת מערכת CRM. ההתייחסות לעיתונאי כאל לקוח של יחידת הדוברות היא גם כן חלק משינוי תפיסה. כמו שאמרתי, יש משהו במפגש הראשוני של עיתונאי או של גולש עם חברת החשמל שיש לו להשפיע על אופי השיח. החלטה להכניס את המערכת CRM, שזה מערכת לניהול לקוחות, היא בעצם נולדה כדי לייצר אצלנו, בתוך יחידת הדוברות, סוג של מחויבות למתן שירות. מה זה אומר המערכת הזאת? שברגע שמתקבלת פנייה, כמו שאמרתי, אני מקבלת התראה בצורה של SMS. ומאותו רגע הפנייה הזאת מתועדת. מתי התקבלה הפנייה? תוך כמה זמן הוא קיבל תגובה ראשונית? תוך כמה זמן הוא קיבל את התגובה המקצועית? ואיך בסוף הסיפור הזה נסגר, כשבמקביל המערכת הזאת היא גם מערכת שמודדת את העבודה של כל אחד מעובדי יחידת הדוברות ברמת התפוקות. כמה דברים הם יזמו, ומה מתוך הדברים האלה תפס בתקשורת ובאיזה היקפים. זאת אומרת שאני כמנהלת לצורך העניין, כל הזמן יכולה למדוד איפה אנחנו נמצאים מבחינת מתן המענה שלנו ללקוח, מדדים. אנחנו, השאיפה שלנו כל הזמן להתייעל. אם עד עכשיו אנחנו עבדנו מול 5-6 עיתונאים שפונים אלינו ומכירים אותנו כבר, היום אנחנו עובדים מול סדר גודל של 40-50 עיתונאים, תוסיפו לזה את הגולשים ברשתות החברתיות שהם נכנסו לתוך המערך הזה, השאיפה שלי היא שהם יקבלו את השירות המיטבי. כלומר, שמהרגע שאתה פנית, אתה לא יושב עכשיו ומחכה ומתחמם, אף אחד לא דיבר איתי, לא מתייחסים אליי, הנה פניתי אליהם, אין לי מושג, לא הרימו לי טלפון, לא ענו לי וכו'. אז המערכת היא מערכת אוטומטית, זאת אומרת, ברגע שהתקבלה פנייה, קודם כל הוא מקבל מייל, התקבלה פנייה זה בטיפול, אני קיבלתי את האיתות, זאת אומרת, מאותו רגע, מי שנמצא אצלנו בדסק תגובות יודע שאני מודדת, יש לי את הכלים לראות. תוך כמה זמן הוא הצליח להשיג את המידע ולחזור לאותו לקוח, וזה מכניס את כל ה-state of mind של היחידה שלנו, של העובדים, להבין, אנחנו לא עובדים כבר בעולם שכולו טוב, אנחנו נמדדים במה שאנחנו עושים, והשאיפה שלנו היא כל הזמן לצמצם את הזמני תגובה שלנו, את איכות התגובה שלנו, ולייצר איזשהו סוג של איזון בין הביקורתיות שיש כלפי החברה, כלומר אותם האייטמים שבאים יזומים על ידי התקשורת, לבין האייטמים שאנחנו יוזמים שהם אייטמים באופן טבעי, עם שיח חיובי או ניטרלי. קודם כל, אני אגיד לך שכמעט כל החטיבות, יחידות, אגפים בחברת החשמל, יש להם כלים למדידה וכלים להתייעלות. חברת החשמל עובדת עם יעדים מאוד מאוד ברורים. לא, כל אחד יש את הצרכים שלו. אני לצורך העניין, שבאתי למערך המחשוב של חברת החשמל,
ביקשתי פגישה ואמרתי, תקשיב, אני צריכה מערכת לניהול לקוחות CRM. הסתכלו עליהם, אמרו, תגידי, מה, יש כאן שירות ל2.5 מיליון לקוחות, מאיפה את באת עכשיו, מה פתאום יחידת הדוברות? הסברתי להם את התפיסת עולם שלי, אז הם לקחו מוצר שיש במערך, יש לנו חטיבה שלמה שמטפלת ביזמות עסקית בעולם. זאת חברת החשמל, מיטב המוחות, באמת יושבים שם דוקטורים ופרופסורים ממיטב התחומים, וחברת החשמל מפתחת בעולם, נותנת שירותים של פיתוח תחנות כוח, ייעוץ וכולי, ויש להם מערכת שלהם, של ניהול לקוחות ופרויקטים. אז לקחו פשוט את המערך הזה, לא ישבו וכתבו לי מה שנקרא תוכנה משלי, והטמיעו את זה לפי הצרכים שלי. זאת אומרת, ויש מוצרים כאלה, מוצרים אני מדברת ממוחשבים, דיגיטליים, לצורך מדידה, בחברת החשמל יש הרבה כלים כאלה. בסוף זו חברה שנותנת שירות ל2.5 מיליון לקוחות, והיא נותנת שירות טוב. נותנת שירות טוב מאוד. השירות הזה כולל מרמת הקווי 103, שתכף נדבר איתם, עד התיקון בפועל של התקלות, ובסוף גם הנפקה של חשבונית, בסוף חודש זה ל2.5 מיליון לקוחות שצריכים לקבל מדי חודשיים בדיוק במועד מסוים את החשבון המדויק שלהם. זאת אומרת, זה מערך מאוד מאוד גדול. עוד כלים הדיגיטליים שעומדים לרשותנו. לפני כחצי שנה השקנו אפליקציה, לקח קצת זמן, אפליקציה לסלולר, שזה גם כן חלק מהתרבות של השקיפות ופתיחות. זאת אומרת, הרעיון שלנו זה שהלקוח שלנו, אותם 2.5 מיליון לקוחות, יוכלו להגיע אלינו בכל האמצעים שקיימים, אז יש להם את אתר האינטרנט ויש להם את עמוד הפייסבוק, ויש את האפליקציה הסלולרית, לדעתי, רונן, 200,000 הורדות עד עכשיו? לא לא טועה, נכון? 100,000 הורדות. מה יש באפליקציה הזאת? אז קודם כל דיווח כמובן על תקלות באופן טבעי, נופל אצלך החשמל בבית, אתה רוצה לדעת אם סתם קפץ הפקק בחוץ או אם יש איזושהי תקלה, אתה מתקתק את הכתובת של הרחוב שלך ואתה יכול לדעת האם יש תקלה ותוך כמה זמן היא תטופל. כמובן תשלום חשבון וכולי, המחשבון חיסכון הוא אחד הדברים שאני חושבת שהוא כלי מאוד מאוד טוב, כל הזמן מדברים באופן טבעי על מחיר של החשמל, ויש לך מחשבון שכשאתה הולך לבחור את המזגן או את הקומקום החשמלי, אתה יכול להכניס את הפרטים שלו ולדעת בדיוק כמה תעלה לך כל הפעלה, ובהתאם לזה לבחור את הדגם החסכוני ביותר. אני חושבת שזה כלי שהוא חשוב, זה משחק מעולה לילדים דרך אגב. זאת האפליקציה שלנו. לגבי הערכות לסערה. אז כמו שאמרתי, אנחנו ידענו שהולך להיות מזג אוויר חריג, ומבחינתי מזג אוויר חריג זה הזדמנות. לא חשבתי שתהיה סערה, אז מה זה הזדמנות? אז זה הזדמנות קודם כל לשווק את האפליקציה שלנו, כי יש אפליקציה שאם יש תקלות בחשמל אתה יכול לדעת כמה זמן תשב בעלתה לצורך העניין. אתה יכול לקבל כלים לחיסכון, מתי להפעיל את המזגן, באיזה שעות זה עולה יותר, באיזה שעות זה עולה פחות, כמה זה עולה בכלל וכולי. ובעצם אנחנו ניצלנו את זה בשביל לצאת בתקופה של, ב3-4 ימים שלפני הסערה, בכלל ללכת ולשווק את הכלים שלנו. בנוסף, פתחנו גוגל דרייב. סיפרתי לכם מקודם שהדוברים הצטיידו בטלפונים חכמים, ובאייפדים כדי לצלם, אבל השמועה רצה מהר בחברה, וזאת חברה עם 13,000 עובדים. מתוכם אלפי עובדים הם עובדי שטח שמגיעים לעשות עבודות על קווים, ומגיעים עם רכבים, ויש גם נהגים ברכבים שמגיעים ומחכים שיגמרו את העבודה. אז אנחנו ביקשנו מאותם נהגים, בזמן העבודות תשלפו את הטלפון ותצלמו ותשלחו לנו. ורצנו את זה במשך חצי שנה כפיילוט. ואנחנו מקבלים מדי יום צילומים של עובדים מהשטח. במהלך הסערה, בעצם, אנחנו פתחנו גוגל דרייב כמה ימים לפני, אמרנו לכל כלי התקשורת, שלחנו להם מכתב, פתחנו בשבילכם תיבה שאנחנו נציף אותה כל הזמן בחומרים של ההיערכות של חברת החשמל לחורף. רגע לפני סערה יש עבודות, גיזום אחרונות, ניקוי של קווים, כל מיני עבודות טכניות, עבודות שמצטלמות נהדר, עבודות שאף אחד לא ישלח מיוזמתו צוות צילום כדי לצלם, אבל העובדים שלנו נמצאים שם ויש להם טלפון חכם, אז הם מרימים והם מצלמים והם מיד שולחים לנו את הקובץ. והקובץ הזה עולה לגוגל דרייב ולכל האורחים במערכות התקשורת ואתרי האינטרנט ומערכות החדשות יש סיסמה והם נכנסים ומושכים צילומים. הכלי הזה מאוד מאוד השפיע על השיח בסערה, תכף אני אסביר לכם איך. אבל בעצם הרעיון הוא שכל עובד בחברת החשמל היום יודע, כי כל אחד, חברת החשמל מאוד טובה בלעשות תחקירים ביום שאחרי,
אז אחד הדברים שהיה ברור, שעצם העובדה שהעובדים כל הזמן שלחו לי יחידת הדוברות צילומים, והצילומים האלה רצו 24/7 בכל כלי התקשורת, וראו את העובדים שלנו תלויים על החוטים, תחת שלג וגשם וכולי, אז זה מאוד מאוד השפיע על אופי הסיקור. אז כל אחד מהעובדים שהיו חלק מתוך הדבר הזה, פתאום מרגיש שהוא שותף לצורך העניין במאמץ ההסברתי של חברת החשמל. וזה הפך להיות מה שנקרא טרנד. מצלמים, לדעתי היום, מדי בוקר אתה מקבל סדר גודל של 80 עד 100 תמונות של אנשים ממקום העבודה. הגיעו, ראו זריחה מאוד יפה על הרקע של עמודי החשמל, נמצאים בעבודה מסוכנת וכולי. זה הפך להיות מין טרנד כזה. כלים דיגיטליים בסערה. אז דיברנו על השיווק של האפליקציה, על הקבוצה של הוואטסאפ שמעדכנת את כל העובדים, מה קורה כל הזמן, ויכולים לקבל ממני בזמן אמת את המסרים. כל הזמן צריכים לעדכן את המסרים שלנו, כולם מעודכנים, אין מצב שבו כתב גלי צהל יוצר קשר אצלנו עם מישהי, ואין לה מושג על מה הוא מדבר. כל הזמן, כולם מסונכרנים, כולם מדברים באותה שפה. מה שקרה זה שאיך שפרצה הסערה והגענו למצב של 60,000 מנותקים, הייתה תקלה בקווי בזק. תקלה שנמשכה במשך 3 שעות. קווי בזק קרסו בעקבות הסערה. הקווי 103 שלנו מבוססים על קווי בזק. המשמעות הייתה שלא יכולנו לתת מענה מיידי ל-60,000 לקוחות, שזה מצב שבשום אירוע לא ניתן לתת מענה ל-60,000 לקוחות ברגע שיש הפסקת חשמל. בכלל בתרבות הישראלית יש הפסקת חשמל, אתה רץ מיד לחייג. הרבה פעמים אנחנו עוד בכלל לא הצלחנו להזין פנימה לתוך המערכת, למרות שהיא מערכת אוטומטית, יש הפסקת חשמל, אז זה מוזן לתוך המחשב שמזין את התקליט של 103 שנותן את המידע. אבל מכיוון שהסערה הייתה, מה שנקרא, אירוע חריג, אז לא עדכנו את כל ה-7,000 רחובות שבהם אין כרגע הספקת חשמל, ובבת אחת סדר גודל של קרוב ל-60,000 שיחות טלפון נכנסו לתוך המערכת. אז לשמחתי הרבה, 3 ימים לפני שפנינו לציבור ואמרנו, יש עמוד פייסבוק ויש אפליקציה, חלחל. ואנחנו קיבלנו 4,500 פניות לעמוד הפייסבוק. שבעצם מי שפנה קיבל מענה מיידי. קודם כל, כאמרנו, יש מענה אוטומטי. פנייתך התקבלה, זה בבדיקה. ברגע שרונן זיהה שבעצם הציבור מגיע לעמוד הפייסבוק, מיד אנחנו תגברנו שם את את המערך של יחידת הדוברות, וכל מידע שלנו היה מבחינת רחובות מנותקים, בתוך כמה זמן, ההספקה, בסוף, מה חשוב לבן אדם שהוא יושב בחושך? מתי יחזור לי החשמל? והאם יודעים שאני יושב בחושך? אז קודם כל, ברגע שאתה כותב בפייסבוק, כל עוד הסלולר שלך לצורך העניין עובד, אתה מקבל מענה, זאת אומרת, אז כבר יודעים, אז אתה מוריד דבר אחד. ולגבי תוך כמה זמן אנחנו מטפלים בתקלה, אז המערכת מבחינה אוטומטית מקבלת את המידע מהמערכות שלנו, מערכות התפעול, ואיפה שיודעים מה הצפי הזה מתעדכן, ואיפה שלא, והיו לצערי הרב בסערה הזאת הרבה פעמים שלא יכולנו לתת תשובות. ואז אנחנו הלכנו ל-worst case scenario, אמרנו 36 שעות. היא פשוט לא הייתה גישה בכלל להגיע פיזית למקום, כדי לראות מה בעצם קורה. למה יש את התקלה? כי הדרכים היו חסומות. אז 4,500 פניות שקיבלו את המענה. כלי התקשורת, אנחנו תכף נראה לכם איזשהו סרטון שקצת מסתכם את הדברים, אבל כלי התקשורת, לא רק שהשתמשו בגוגל דרייב, זאת אומרת, אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו פתחנו את החמ"ל שלנו לשידורים חיים, אז בעצם מצד אחד קיבלת כתב שעומד בשידור חי מחמ"ל של חברת החשמל, וברקע מריצים כל הזמן צילומים, צילומים של עובדים שלנו, שהם צילמו את העבודות שלהם. אז גם הצופה הממוצע שיושב בבית ורואה מצד אחד כל הזמן עובדים בשטח ורואים באיזה תנאים שעובדים, ומצד שני רואה שהכתב נמצא בתוך החמ"ל של חברת החשמל, יש איזושהי מין תחושה של מבינים מה קורה. אני חושבת שזה פחות או יותר נותן מה נעשה, השימוש שנעשה בכלים הדיגיטליים. אני רוצה להראות לכם איזשהו סרטון שהוא קצת מסכם בעצם את מה קרה באותם ימים בכלי התקשורת, ואולי מתוך זה גם אתם תבינו על כל מה שאני מדברת. איך מפעילים את זה? פליי? לא. רוצה לך בוא תאור אפשר?
הגשימו היום את גיזום העצים והענפים, שלו לי להתמוטט בסופה, הם גם נערכים בתוך הבידוד. הרשתות החברתיות, דף האינטרנט היה מוגרם, מכאן יש תקלות חשמל, בפייסבוק נתקענו. כלומר, כל אחד שרצה, הייתה לו נגישות דרך מכשיר הסלולר ודרך המחשב. כלומר, גם למי שלא היה חשמל בשנות הראשונים, היה טלפון סלולר. דבר אחר, לבקרי חברת החשמל. הלקוחות היו מעודכנים. אנחנו בחמש דקות האחרונות, בסדר? טוב, אז זו הייתה טעימה, שלום, מהדברים ששודרו. אמרו לי שנשארו לי חמש דקות, אז אני רק ארוץ לדבר אחד קדימה וננצל את זה ל... השקף הזה זה שקף שהיה לי חשוב שתראו אותו. יפעת, שהם סוג של מונופול בכל מה שקשור לניתוח מדיה, מלווים את חברת החשמל ואני מקבלת מהם דוחות רבעוניים על האופי של השיח התקשורתי, לאן הוא הולך. כאן אתם רואים את הרבעון האחרון של שנת 2012, שאני לא יודעת עד כמה אתם לא באופן טבעי עוקבים אחרי חברת חשמל, אבל היה אירוע פיננסי מאוד משמעותי בחברת החשמל. היה פער של למעלה ממיליארד בהערכות התקציביות של חברת החשמל לעומת מה שקרה בפועל. זאת אומרת, גירעון של 1.4 מיליארד, הכותרות התקשורתיות אמרו לאן נעלם הכסף לצורך העניין, מתחבא מתחת במזוודה מתחת למיטה שלי. מבחינה תקשורתית זה היה משבר, המחדל בחברת החשמל. כשאתם רואים כאן הקו האדום, הוא מדבר על שיח שלילי, וזה היה בעצם שיא של שיח שלילי בשנת 2012, עם שווי חשיפה של 12 מיליון שח מבחינה תקשורתית. שווי חשיפה מחשבים לפי אינצ'ים ודקות שידור, יש איזשהו מחירון כזה ליפעת, והם פחות או יותר נותנים את הערכה על השווי של החשיפה. עכשיו אני הולכת רגע לסערה. הסערה היא משבר. חברת החשמל מבחינה תקשורתית הייתה יכולה לצאת עם שיח שלילי זהה למשבר הפיננסי, 60 אלף בתי אב מנותקים מחשמל. בפועל, החשיפה הייתה חיובית בשווי של 12 מיליון. וזה אומר שבעצם אנחנו הוכחנו את עצמנו, שברגע שאנחנו פתחנו את עצמנו, שיתפנו, דיברנו מקודם על זה שזה נורא נחמד לבוא ולהגיד, אני שקוף, אני פתוח, בואו תיכנסו פנימה, אם אנחנו לא יודעים איזה כלים אנחנו רוצים בעצם להשמיש כדי שזה באמת יקרה, ולא רק לדבר בסיסמאות, אלא באמת שהאסטרטגיה הזאת יהיה לה גם drill down איך אנחנו בפועל מיישמים אותה, אז זה nice to have. אבל אני חושבת שהסערה הזאת נתנה לנו את ההזדמנות ליישום של כל הכלים, ובעצם השפעה על השיח התקשורתי שחד משמעית היה יכול להתהפך עלינו. אתם לא שקופים. מה זאת אומרת? לאן נעלם ה...
מיליארדים שאת אמרת. הוא לא נעלם. אתה צריך להבדיל בין תחזית, להבדיל בין תחזית, שיש טעות בתחזית, ויש כאן טעות אמיתית. מחדל לצורך העניין, חד משמעית אפשר להשתמש במילים האלה, כשאתה עושה תחזית ויש פער של 1.4 מיליארד, אז משהו בתחזית נדפק. אבל אנחנו מדברים על שנת 2012, וזו השנה שבגלל הפסקת הגז ממצרים, חברת החשמל נדרשה בתוך מספר ימים לרכוש סולר ומזות, שכבר לא היה ברשותה, שהם דלקים מאוד מאוד יקרים, ואף אחד לא העריך שהמשבר ממצרים יימשך למעלה משנתיים, ובגלל זה יש פער לצורך העניין בין התחזית לבין הזה. ואגב, אנחנו את הדברים האלה. אני אמרתי שאנחנו מפנימים תרבות שהיא אחרת מהתרבות שליוותה את החברה הזאת במשך 90 שנה, וכן, אני חושבת שהיום החברה היא באופן גורף, אני לא יודעת אם אני לא רוצה להגיד את המילה חברה שקופה, אבל היא באופן גורף אפשר להגיד, מפנימה פנימה תרבות של יותר שיתוף ופתיחות, ממה שהיה מקובל. גם זה סוג של תהליך. שאלות, כן, סליחה. אין ספק, כולנו באותה דעה, אני חושב שאתם מהגוף, אחד הגופים המשבריים, בילד אין, שקיימים. זאת אומרת, אתם בעצם, בעצם ההגדרה, חברת חשמל, משבר. משברי, זה משבר. כמו שפעם הייתי אומר, הרמת חובב זה גוף, ארגון משברי. אמרת שאתם עושים כל דבר, באמת עברתם את המטמורפוזה התקשורתית בלתי רגילה, כנראה מאז שאת נכנסת לתפקיד והפנעת בזה. עכשיו, אני אומר, גוף משברי, אתם, ואת כל הזמן חוזרת וטוענת שלא הייתם, הייתם מופתעים, לא ידעתם שבשרה הזאת יקרה מה שיקרה. האם היה איזשהו תיק, האם אתם מכינים סצנריו למקרה הגרוע ביותר שיכול להתרחש, כדי שתפעלו על פיו? כלומר, סצנריו של... 100%. אני אגיד לך משהו. קודם כל, השערה הספציפית הזאת היא שערה של פעם במאה שנה. אוקיי? נשים את הדברים בתוך הפרופורציות. זאת אומרת, שאנחנו הופתענו, זה כולם הופתעו. חברת החשמל עושה 3 פעמים בשנה תרגילים. התרגיל האחרון, תרגיל חורף שלנו, היה חודש לפני השערה. התרגיל דימה מצבים של צונמי, רעידת אדמה, אירוע של חטיפה, שיטפונות, זאת אומרת, אנחנו הולכים על worst case scenario במונחים שאנחנו מכירים. כל התפיסה התקשורתית שבעצם הצגתי לכם היא תוצאה של אותו תרגיל, כי אני פעם ראשונה, אמרתי, אני שנה וחצי בחברה, פעם ראשונה שאני ניהלתי תרגיל חורף, שלפתי את התיק, ראיתי את שיטת העבודה, אמרתי עכשיו 180 מעלות. ובעצם כל מה שאנחנו עשינו בסערה הזאת, זה כלים חדשים לניהול משבר תקשורתי בזמן סערה. עכשיו, אתה שואל בכלל על חברת החשמל, אז חברת החשמל מתרגלת כל הזמן מצבי קיצון. אבל להגיד לך שמישהו, לצורך העניין, גם במצבי הקיצון, חזה מצב שבו אין אף גורם במדינת ישראל שיודע לפנות 6,000 עצים שקרסו בכבישים מרכזיים, וכל עם ישראל עולה לירושלים לראות את השלג, והרכב שלו נתקע בדרך, אז הוא עוזב אותו והולך. זה מצב שגם אם היינו לצורך העניין, אנחנו כחברת החשמל נערכים. אנחנו בסוף האחריות שלנו היא לספק חשמל, להגיע לשטח ולתקן ולדאוג שיהיו מספיק דלקים ולייצר את החשמל. זו האחריות של חברת החשמל. חברת החשמל לא מחזיקה לצורך העניין נגמשים לפינוי דרכים. והמשבר הזה אגב נשבר ברגע שבו צהל הבין שאין ברירה אלא להיכנס עם נגמשים לפינוי הדרכים. אז אני חושבת שתסריט כזה בחברת החשמל לא קיים. אני... מי שרוצה, אין לי בעיה להישאר עוד כמה דקות. סליחה. בחוץ. אני אשמח. כי היישום שלכם בניו מידיה, בהקשר של חברת החשמל, הוא באמת מרתק ושפור. תודה רבה. תודה.